שלום, אני עמרי קרן לפידות מהאחים יוגנד בתל אביב עם סיכום חדשות השבוע בעולם הצילום בעברית. השבוע תערוכה גדולה ביפן שמסתיימת, כרטיסי זיכרון חדשים, קצת על העדשות שראינו כאן בזמן האחרון, ועוד בשורה מעניינת ממש בסוף הסרטון, אז יישארו עמנו ובואו נתחיל. אז ה-CP פלוס מסתיימת ביפן, תערוכה שבה הוצגו לא מעט מהעדשות עליהן דיברנו בשבועות האחרונים. בין השאר הוצג שם עותק פעיל של הנוקט ניקו 50F0.95, אחת העדשות המהירות ביותר בעולם, בטח מתוך אלה שנמצאות בייצור ומהעדשות למערכות מודרניות. בנוסף, עדשת ה-1025F1.7 של פנסוניק ולייקה הוצגה גם היא, עדשת סופרטל חדשה של אולימפוס, ליין העדשות של סיגמה, לאלמאונד, למצלמות החדשות של פנסוניק, וגם את האם, ה-MC21. תשימו לב שלא מדובר בהכרזות חדשות, ואת כל המידע עליהן ניתן למצוא או בעמוד הפייסבוק שלנו, או בערוץ היוטיוב, במהדורות חדשות קודמות. ולכל תוכן שקשור לעולם הצילום בעברית, מוזמנות ומוזמנים להירשם לעמוד הפייסבוק שלנו, לערוץ היוטיוב, ולקבל אותו בעברית ברגע שהוא יוצא מתורגם, מסוכם, ואפילו כולל פרשנויות. בנוסף, הציגה ניקון בתערוכה מצלמות מסדרת הזד החדשה, עם מערכת הפוקוס העוקב אחרי העין, מערכת שאמורה להיכנס למצלמות בעדכון קושחה שיצא בעתיד. ההתרשמויות הראשוניות נראות טובות מאוד, למרות שאי אפשר היה להוציא תמונות מהמצלמות, לכן אין לנו אפשרות לבדוק האם מדובר בעקיבת עיניים מדויקת, או שהמצלמה בינתיים רק יודעת לזהות היטב את העין, לאו דווקא לפקס עליה. אלה שני דברים שונים. מערכת פוקוס מורכבת גם מהיכולת לזהות על מה לפקס, אבל גם מהיכולת באמת לפקס עליו, ולפעמים זה מקור לתסכולים. ניקון מנסה ליישר כאן קו עם סוני, שכרגע מובילה את השוק בכל מה שקשור לעקיבה אחרי עיניים. גם קנון ב-USRP העלתה מעט את הרף, ועכשיו המצלמה יודעת לעשות פוקוס על העין גם במהלך וידאו. ופנסוניק מבטיחה את הפיצ'ר הזה במצלמות החדשות שלה, ה-S1 וה-S1R. הוא גם עובד במידה מסוימת ב-G9 וב-GH5 עם עדכון הקושחה האחרון. ולפחות במצלמות הפרי-פרודקשן שנמצאות אצלנו בחנות, נראה שהוא עובד לא רע בכלל. עדיין מדובר בדגמי פרי-פרודקשן, נחכה לדגמים שיצאו לחנויות כדי לראות כמה טוב זה עובד, וכמובן לפרסם סקירה מעמיקה בנושא. אם בשבוע שעבר דיברנו על כרטיסי מייקרו SD שמגיעים למהירויות העברה של סביב 900 מגבייט בשנייה, סוני מכריזה השבוע על כרטיסים שנקראים CF Express Type B. מדובר בכרטיסים המהירים ביותר שפרוטוקול שלהם כרגע יצא לעולם, כרטיסים שמאפשרים מהירויות קריאה של עד 1.7 ג'יגבייט בשנייה GBPS, ושל עד 1.4 GBPS במהירות כתיבה מקסימלית. כרגע אין נתונים לגבי מהירות מינימלית רציפה, בכל זאת מדובר בנתונים שחורגים בהרבה ממה שמוכר לנו היום, והכרטיסים האלה נכון לעכשיו לא מיועדים לעולם הצילום, לפחות לא לעולם הצילום הסטנדרטי, אלא לכל מיני אפליקציות תעשייתיות, ואולי לכל מיני מצלמות 360, בוא נאמר מהרמה הגבוהה, שדורשות קצב כזה של כתיבת נתונים. בכל זאת מעניין לראות איך כל פעם יורדות עוד ועוד מגבלות, נפתחים עוד ועוד צווארי בקבוק, והמערכות מאפשרות נתונים גבוהים יותר. מעניין לראות לאן חברות הצילום ייקחו את הנתונים האלה. אם כבר דיברנו על פנסוניק, כשהמהדורה הזאת תעלה לאוויר, גם אנחנו נעלה אליו בדרכנו לכנס שאותו החברה יזמה והזמינה אותנו כדי לבדוק את המצלמה במגוון תנאי צילום שונים. אם יש משהו שתרצו שנבדוק באופן מיוחד, משהו ששווה לשים אליו לב, משהו שמטריד אתכן או אתכם בקשר למצלמות האלה, בבקשה כתבו אותו בתגובות וננסה כמובן במגבלות האפשריות לבדוק אותו ולענות, וכמובן כל שאלה שעולה תמיד מוזמנות ומוזמנים לכתוב לנו בתגובות, נעשה כמיטב יכולתנו לענות. ואחרי שנחזור, מחכה לנו כאן רצף הרצאות מרתקות לסוף חודש מרץ ותחילת אפריל, שיתחיל עם אילנית תורג'מן זלצגנדר. אילנית היא צלמת ייחודית מאוד, היא תספר כאן על עבודתה בצילום נשים מעצים, קצת על העבודה שלה במסגרת פסטיבל המידברן, ועוד מוזמנות ומוזמנים ב-19 למרץ, כאן אצלנו ביוגנד בשעה 4 אחרי הצהריים. אנחנו נהיה כאן, וההרצאה כמובן ללא תשלום, אבל מחייבת הרשמה בדף האירוע, מפורסם בקישורים למטה, ויחד איתו אירועים נוספים שיגיעו בהמשך החודש, האירועים כבר שם, מוזמנות ומוזמנים, פשוט להירשם. מהאחים יוגנד בתל אביב, אני עמרי קרן לפידות, שיהיה סוף שבוע נעים, מוזמנות ומוזמנים להירשם לדף הפייסבוק שלנו או לערוץ היוטיוב כדי לקבל את כל המידע הזה הכי מהר שאפשר, וניפגש כאן בהרצאות, להתראות.